אנחנו נוגה ועינת, ואנחנו עוד מספר דקות הולכים לאמץ חיילים מגרעין צבר. תהנו, ביי ביי, תודה רבה. אנחנו עכשיו בעוד מספר דקות הולכים לקבל אותם, ביי ביי. ויקי, איזה נעים, ויקי קטנה כזו. וואו, איזה תרגשות. מאיפה אתה? אני מאוסטרליה. ואתה מתרגש לבוא? מה, לא שמעתי. אתה מתרגש לבוא? כן, ממש. חיכיתי לזה 4 חודשים, משהו כזה. באמת, כמה אתה? מה? מה אתה יודע על קיבוץ זה? באמת? שיש קו יעקב. מה? קו יעקב. כן? כן. זה סיבה טובה לבוא לגיל בזה? כן. לא, לא. לא יודע, לא יודע הרבה. אבל... ובן כמה אתה? 19, עוד חודשיים עשרה. אה, מזל טוב. תודה. זהו. כמה מה כבר הייתם בארץ? אני בערך עוד חודשים, כבר הייתי פה בערך שנה וחצי ושנת שלוש. יש לך עברית טובה? כן. שלום. מה השם? ינאי. ינאי? אסף. דן. אני מאוד. דן מקיבוץ דן. כן, איזה כיף. קבלו. אה, יש לכם עברית מעולה, גם לך? חלקנו. סבבה. כן, איך קוראים לך? יואלה. איך קוראים לך? ויקי. ויקי? ויקי. אסף. היי. נעים מאוד. וולקאם. שלום, אפשר לשאול לכם שאלות? ניצן, אני מארץ. היי, אנחנו המלוות שלנו איתך. ואיך קוראים לך? אני נוסתיו, מאיה, רותם, מאיפה אתם? אנחנו במאיה. אני מכפר ורדים פה. אני מכפר סבא. אנחנו מלוות אותם. איפה אתם משרתות? אנחנו עכשיו נהיה משרתות? הנה הם נכנסים. שלום. היי, אני מאיה ואני מאוד מתרגשת שגרעין צבר הגיעו, ביי. הנה פה כל הילדים מסתכלים עליהם, על התמונות שלהם. מדברת ויקי לוינזון. איזה יום בחרתם לכם. איזה יום. הלו. שלום. וולקאם. באמצע דברתי לידיהם שבות חדשות. כי ההורים שלהם בטוח יתרצו לכל אחד. תושבי קיבוץ דן פה מתרגשים מאוד. הנה פז יוגב. תודה.